אחר צהריים טובים, חברים, כמו תמיד, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר, וכו וכו וזה וזה. אנחנו צריכים לקבוע איזושהי השלמה. אתם, ברוך השם, קיבוץ גלויות, שכל מיני מסלולי למידה שונים, אז שעות הקבלה נאלצות להיות נקבעות אך ורק בשעות המחלקה שלכם, שזה ימי חמישי בשש, וזה מה שקבענו פה. ומה לי ישבנו, אמרנו נעשה את שעה פה, זה שעה אחרת, אבל שום דבר. לא מסדר, כל אחד שהיא חפיפה לאחד מכם, כן, לא יודע, אחד מהשבעה שאיתי פה כרגע, כן, יותר בכיוון של אחד מאלו שרשומים לקורס, זה משהו קצת אחר. אני אשתף אתכם את המסך שלי, כמו תמיד, נתמונן ביחד על הליקס, או, איזה יופי, נעשה לעצמי גם פין, רק רגע, חזירו אותי מקשקש גם בהקלטה. אנחנו נמשיך מאיפה שעצרנו ביום ראשון, הגענו לאינטגרלים של פונקציות רציונליות, כמובן, איך מחשבים אותם באמצעות מרוכבים, ולא איך מחשבים אותם, כי דברים שמוקדים לעשות. לאחר מכן יש לנו אינטגרלים של פוריה, מה שמערבב פונקציות רציונליות עם טריגו, ואז יש לחשב קצת טורים. בואו נסתכל להספיק כמה סעיפים מכל אחד מהדברים האלה, שניים מכל אחד נראה לי יעשה את העבודה. אז אנחנו שוב, רוצים לדבר על אינטגרלים של פונקציות רציונליות, אני לא אחזור על, כשאין צורך בזה, אני לא אחזור על כל המהלך במרכאות גיאומטרי מסילתי שהתרחש בהרצאה כדי להגיע למסקנה, אלא בואו נדבר שנייה רק על התכלס. אז נשום פה ככה כזכורת, וסוף השיעור הקודם ראינו איך לחשב, כמובן עשינו תרגיל או שניים, לא זוכר כמה בדיוק כבר הספקנו, איך לחשב אינטגרלים של פונקציות טריגונומטריות באמצעות אינטגרלים מרוכבים, שאותם אפשר לבטא בקלות יחסית, כן? באמצעות הכתבים של הפונקציה וכן הלאה, לפי משפט השארית. אז עכשיו אנחנו נסביר איך עושים אינטגרלים, כמובן נעשה מה דוגמאות, של פונקציות רציונליות, בסדר? אז חישוב, נעשה את זה עם קו למטה, אוקיי. חישוב אינטגרלים, רק שנייה, פה הגברתי את הכל, אני פשוט בלי זניות, אם שמתם לב. מבחנתם, אז דברו אני אשמע לכם. חישוב אינטגרלים של פונקציות רציונליות, שוב אני לא רוצה לחפור עוד כי זה כותרת, כן, אבל באמצעות מרוכבים. אנחנו מצמצמים מן הסתם לסוג מסוים של פונקציות, כמובן כמו שראיתם בהרצאה, אז נרצה לחשב אינטגרלים מהצורה, מינוס אינסוף עד אינסוף, כמובן שתמיד אפשר מהבסיס לצאת דברים אחרים, לעשות רק חצי, אפס עד אינסוף או משהו כזה, או נעשה גם דוגמה כזו, px חלקי qx, כאשר p ו-q פולינומים, והדרגה של המכנה q גדולה ב-2 לפחות, כבר מעלה שהיא 2 היא לפחות יותר, מהדרגה של המונה P. אנחנו צריכים את זה כדי שהוא בוודאות יתכנס בהחלט, בסדר? זה אבל שוב, למה ואיך וכיצד ראיתם בהרצאה, אני רוצה לדבר על התכלס, מה בפועל אנחנו עושים, למה בפועל שווה האינטגרל הזה. אז אנחנו עוברים לאינטגרל של הפונקציה המרוכבת, במקום כאילו P של X חלקי Q של X, נסתכל על זה כעל P של Z חלקי Q של Z, אז אנחנו נתבונן בפונקציה, אפשר לקרוא לה F אם רוצים, F של Z שווה PZ חלקי QZ, מתקיים שהאינטגרל הזה שלנו שווה לקבוע אוניברסלי של מרוכבים, שני פאי I כפול הסכום של ה-C מינוס 1 של ZI, כאשר ZI הם הכתבים של, כאילו, סוכרים על כל הנקודות הסינגולריות, בפועל זה יוצא כתבים כאלה פולינומים, אין לי פה אי בחזקת 1 חלקי Z או איזה מחרבות כזה, אבל אפשר אם רוצים לרשות את המקרה כאילו טיפה יותר פורמלי, הם הנקודות הסינגולריות של F בחצי המישור העליון,
באופן דומה. זה לא גדולה באחד? כאילו גדולה באופן כללי פשוט? מה זה? איפה שעשית גדולה בשתיים לפחות, זה לא גדולה באחד לפחות? מה הדרגה של המונה? לא, לא. אנחנו צריכים לפחות שתיים, כדי שהוא גם יתכנס בהחלט. אבל זה רק אם יש, זה באחד אם זה מעורב עם טריגו. לאט לאט, מה הוא נצטרך לעבור על כל שלושת הדברים האלו, אינטגרלים של רציונליות, אינטגרלים של מיינקראפט פוריה, לא יודע למה תפקו את זה על השם שלו, אבל סבבה, שזה טריגו ורציונלי ביחד, ואז החישוב הזה של הטורים, פה אנחנו צריכים שהאינטגרל יתכנס בהחלט, שוב, גיאומטרית ומסילתית, ולמה צריך, כמובן זה יותר מקום של הרצאה, ובהחלט פחות אשמח הסיכום, שזה מה שאני ראיתי, כי לא צפיתי בהקלטה של ג'רמי, למרות שזה יכול להיות מהנה, אין לי כך לצרי את הזמן בשביל זה, אז ג'רמי הסביר בעריכות למה ואיך והכיצד, מהם התנאים, אנחנו צריכים שהמכנה יהיה בדרגה לפחות שתיים יותר מהמונה, גם כל התרגילים פה אצל, איך קוראים לו? לא פינקוס, בציון קון, כל התרגילים אצל בציון קון הם ככה, מעלה של המונה היא קטנה בשתיים לפחות מזו של המכנה, יש פה גם גדולה בשש, כן? אבל שתיים לפחות זה ברירת המחדל שלנו. אנחנו יכולים לסכום את זה גם באופן דומה, אפשר לסכום על כל הנקודות הסינגולריות. פעם עובד זה עם א', פעם בלי, צריך להחליט לסגר על זה מתישהו. על כל הסינגולריות בחצי המישור התחתון, רק להוסיף מינוס. כלומר, להסתכל על משהו כזה, פשוט לשים מינוס, וזה נתון לבחירתנו. מה שבא לנו, איך שזה יותר זורם. אז אם יש יותר למעלה או יותר למטה, עדיף לעשות הפוך. נכון, אם יש לי, סתם אני אומר, ארבע סינגולריות, שלוש למעלה, אחת למטה. שוב, התכלס זה פונקציה ממשית, האפסים המרוכבים שלה כנראה התנהגו באופן די סימטרי, אבל ככה שיהיה לנו בכל זאת בראש, אנחנו יכולים לבחור איך בא לנו לחשב את האינטגרל. נשים לב שבמובלע יש כאן עוד תנאי. אני לא רוצה שהפולינום הזה יתאפס על ציר ה-X. כלומר, אני לא רוצה שהאפסים החמודים שלנו של הפונקציה יהיו ממש על המקום הממשי, ואם זה קורה, אז פחות עובד, בסדר? כי אז יש לאינטגרל בעיות נוספות, לא גם בארץ, יש לו מה שנקרא, אינטגרל לא אמיתי גם מסוג שני, כן, אם יש לי פה x פחות 2. אז אני לא מסתכל עליו ככה, כן, למדנו בלתי 2, שיש לי כמה בעיות, אני צריך לחלק לכמה אינטגרלים. פה איכשהו מתגברים לבעיה של מינוס סוף פלוס סוף בבת אחת, אבל אם כבר יש בעיה נוספת של איפה שהמכנה גם מתאפס בממשיים, אז צריך לעשות דברים אחרים, זה כבר נראה בסוג הבא של האינטגרלים, אבל פה שוב, כן כדאי לומר, כמו כן, אנו מניחים שהמכנה לא מתאפס בממשי. לא תסוגרן. כי הוא מתאפס, שוב, זה היה אינטגרל יותר בעייתי. אנחנו צריכים לחשוב על כלים אחרים, שבהרצאה כבר ראיתם את חלקם, ואפשר לתקוף אותם. שוב, כמו שגם הערתי באינטגרלים של הטריגו, לא יצאנו מידי אינפי 2, כן? בהחלט יכול להיות שתקבל פה אינטגרל שנוכל לפתור בשיטות שלמדנו בעבר. וכמובן רוצים לתרגל את הפתרון בצורות המרוכבות. בזמן מבחן, בזמן אמת, מה שנקרא, לא תרגיל, זה הזקת אמת. אם תפתרו אינטגרל דווקא עם אינפי 2, אני לא חושב שג'רמי יבוא לריב איתכם, אבל אמרתי לכם כבר ביום ראשון, משהו שבהחלט צריך לשאול את המרצה, הוא זה שקובע, הוא זה שמחליט. נראה לי שגם ניתן שאלות שלא מתי שאי אפשר לפתור בכלים של הקורס הקודם, או קורס קודם, כל אחד מתי שעושה את הקורס אינפי 2, אלא בכלים שאנחנו לומדים פה של מרוכבים. בשורה התחתונה, אם ככה הסיפור לא אמור להיות מסובך במיוחד, הוא דורש מאיתנו למצוא כתבים, שוב, אני אומר כתבים כי זה בפועל פולינום פה, כן, אז לא יהיה לו עיקרית או משהו כזה, למצוא כתבים, לחבר את כולם, לא את כולם, רק חצי מישור או חצי מישור, מה שאנחנו בוחרים, ולהכפיל את זה בשני פאי איי, אולי כדאי שיהיה רק נזכיר איך לפני התרגילים, נזכיר איך מוצאים כתבים, אז אם אפילו נרשום את שוב מה ש... אולי אפילו לפתח את הליקס של יום ראשון והתיק הזה משם, למה לא? למה לא? אם אפשר אז למה לא? בהחלט אפשר. מה יותר מהר? זה שאני מתלהב על זה שאני יכול להעתיק, או בפועל לרשום את זה שוב מחדש, לא יש פה קצת דברים לרשום, אז אני חושב שלפתוח ולהעתיק בהחלט יקצר לנו מעט זמן. טטטה, אני מעתיק מה שרשמנו פה.
הנה כל זה, יפה. ואני מדביק כאן. איך מוצאים כמובן שאריות, כן? אבל בתכלס בכתבים. זה מה שמעניין אותנו פה. כתב פה הוא קטן, כי דווקא בוויז'ואל, ראיתם מה עשיתי יום ראשון. שיניתי את התצוגה, לא, את הגודל. דווקא הסגנון טקסט הזה, במקום גדול, אני נשום אותו רגיל, פתאום יהיה גדול. אז אני כמובן, לפני הקימפול, חזיר הכל חזר, אז שוב, אלה הדברים שרשמנו ביום ראשון, כמובן הכל נלקח מההרצאה. איך אנחנו בודקים? שארית, אז אם זה כותב רגיל, אני עושה את הגבול, אם לא, אז אני גוזר דברים קצת מגעיל, ואם זה כותב פשוט, אפשר גם לשחק את המשחק של הפולינומים, צריך לראות האם זה פשוט או לא אצלנו, אבל אם כן, אז בהחלט אפשר לעשות את זה. אחרי כל מה שאמרנו פה, בואו נעשה איזה שני סעיפים מהתרגילים שג'רמי נתן לכם. לפני שנעשה את התרגילים, יש שאלות על מה שהסברנו עד עכשיו? כאילו, כל הדברים בעצם שהזכרנו מההרצאה? כן, בתרגילים היה עם קוסינוס וסינוס. אז כאילו מספיקה הדרישה באמת שזה יהיה פשוט אחד, איפה שכתבת קודם שתיים. אני כאילו חוזרת בזה כי... אז שוב, כמו שאמרתי, אנחנו נשתדל לטפל היום בבעיות משלושה סוגים. דבר ראשון זה אינטגרלים רציונליים, דבר שני זה אינטגרלים שאני קורא להם, בעקבות ג'רמי כמובן, אינטגרלים של פוריה, שזה רציונלי כפול טריגו, ודבר שני זה החישוב סכום של טור. כרגע אנחנו מתעסקים באינטגרל הזה הרציונלי, והדרישה בו היא שהמעלה של המכנה תהיה גבוהה בלפחות שתיים, אם זה יותר אז לבריאות, כן? אבל בלפחות שתיים, מה הדרגה של המונה? לא, זה רגיש. אוקיי. אז תרגיל, שוב, יש פה כמה סעיפים בזה, כמה סעיפים אני אגיד לך בדיוק. מה עושים אם אין לי, אם הדרגה לא גדולה? בהכרח. זה כל מה שאלות האלה. השיטה הזו לא תעבוד. אתם מקבלים תרגילים שאתם למדתם איך לפתור. כל התרגילים פה, שוב, אני מסתכל על מה שג'רמי נתן לכם בתרגיל, יש פה 11 סעיפים, בכולם המעלה של המכנה היא לפחות שתיים יותר מזו של המונה. יש פה, בואו נעשה אחד שהוא מינוס סוף עד אינסוף, ואז נסביר גם איך עושים אחד שהוא מ-0 עד אינסוף, יש פה מינוס סוף גם עד 0, לא, רק 0 עד אינסוף, בסדר? יש פה את סעיף 8, לא יודע, יש פה את 11, יש פה גם A ו-B כאלה פרמטרים, אבל חוץ מהפרמטרים נראה לי שלא באמת מאיים יותר, בואו נעשה את A ו-B, בואו נעשה את 11. אז תרגיל. חשבו את האינטגרלים הבאים, א', שוב מינוס לסוף עד אינסוף, אחת חלקי, x בריבוע ועוד a בריבוע, יצא לי אחד בטעות, אמרתי בריבוע, אבל כתבתי אחר, שנייה גם טיפה נראית שנראה את זה, ו-x בריבוע ועוד b בריבוע, dx, כאשר a ו-b שלנו חיובים. זה מתרגיל 10 אלעד? אני חושב, פשוט המספר של הקובץ הוא אחרת, נכון? התרגיל 10 הוא שום t11, אבל נראה לי שזה... כן, זה מתרגיל 10. כן. סבבה, תודה. שוב, אני רוצה להדגיש, זה תרגיל שאם הייתי בא אליכם, רוצה לריב איתכם, באינפי 2, היינו יכולים לריב איתו. כלומר, זה לא תרגיל שלא הייתם יודעים לפתור, וואלה, אני עושה פה שברים חלקיים, לא נעים, לא נורא, מקבל איזה ארק טנגנס, כן? חשב את הגבול של ארק טנגנס. אבל אנחנו לא רוצים ללמוד אינפי 2 מחדש, סיימנו עם זה, חלס, אנחנו רוצים לתרגל מה שהסברנו פה על המרוכבים, אז אצלנו, מבחינת הסימונים שסימנו כאן, אני לא רוצה אולי להגיד כאילו פי שווה 1, כי הוא שווה המכנה, אבל בואו רק נגיד שהמעלה של המכנה גדולה ב-2, יותר אפילו, מזו של המונה, אז אצלנו דרגת המונה היא 0, כן, פולינום קבוע, ודרגת המכנה היא 4, והמכנה לא מתאפס בממשיים, ברוך השם, פולינום כזה אין לו שורשים ממשיים, ולכן אפשר להשתמש בשיטה הזו, בשיטה שהצגנו, בואו נקרא לו בשם, שאני אגב לך לדבר עליו, F, אני קורא לו כבר F של Z,
זה הדבר הזה, אבל עם Z. לפונקציה הזו יש ארבעה כתבים, ארבעה כתבים לפונקציה שלי, משהו ארבע כמספר. עכשיו אני רושם מפורשות כתבים, כי זה תמיד פולינום, ותמיד האפסים של המכנה הם כתבים של הפונקציה, פלוס מינוס IA ופלוס מינוס IB. תראו שלא מחרטט שאני רושם דברים אלה, אבל. אז Z שווה... כן, אתה לא מחרטט. תודה. פלוס מינוס IA. ופלוס מינוס IB או BI או IA או whatever, אנחנו יכולים לבחור האם להסתכל על הכתבים בחצי מישור העליון או בחצי מישור התחתון. שוב, כמו שאתם רואים, זה לא כזה משנה. אז הכתבים בחצי המישור העליון, אנחנו אומרים אריה בתימנית, לעיון, הכתבים בחצי המישור העליון הם ה-AI וה-BI. אפשר גם שוב, בחצי התחתון פשוט עם המינוס, וזה די אותו דבר. לפי המשפט, אם נקרא לו ככה, האינטגרל שלנו שווה לשני פאי איי כפול הסכום של השאריות בשני הכתבים האלו. בוא נראה. שווה לשני פאי איי כפול ה-C מינוס אחת. סימון של ג'רמי, אני זרמתי אותו ביום ראשון. אבל לימדו אותי מה לסמן R-E-S, יעני רזידו, ו-C-1 של BI, ואנחנו צריכים לחשב את הכתבים האלה. בואו נחשב. אז אם כן, נחשב את השאריות של הכתבים. אפשר כמובן לרשום את הפונקציה F שלנו במרכאות מפורש, כלומר, בואו נפרק את המכנה לארבעה גורמים, בואו נפרק גם נראית. Z ועוד AI, לא, ככה. Z ועוד AI, Z פחות AI, Z ועוד BI, Z פחות BI, ואנחנו, מכיוון שאנחנו רואים שזה אפס מסדר אחד, אפס פשוט, של המכנה, יכולים שזה קוטב פשוט של הפונקציה, יכולים בהחלט להשתמש בשיטה הזו, נכון? זו השיטה הנוחה. נרשום את הפונקציה שלנו כאיזושהי H חלקי G. אז כעת אפשר לרשום, כל פה אפשר לרשום, בהחלט זה נכון, חוזרים על הצמד מילים הזה, אולי קצת יותר מדי, F של Z, מה? F של Z זה 1 חלקי כל שאר המחוברים שהם לא AI. בואו נעתיק אותם. זה נכון מוכפלים, נכון? מוכפלים אחד בשני, לא מחוברים. וחלקי Z פחות AI, כשאני מסתכל על זה כעל G חלקי H. G אנליטי... ברח לי פה הסלש הזה, G אנליטית ב-AI שלי, כמובן גם H, וזהו, 0, פשוט בעברית, 0 פשוט של H, והכוונה היא AI, כן? 0 פשוט של H, ולכן אפשר להשתמש בשיטה שכמובן תרגלנו יום ראשון, אבל גם נזכרת אותו פה. השארית זה G בנקודה, שימו לב, גם G לא מתאפסת בנקודה, אולי כדאי שתרשום את זה, ו-H tag בנקודה, הנגזרת של H זה פשוט אחד, ולכן אנחנו מקבלים שהשארית ב-AI, טיפה נראית שנראה את זה, הגדלנו את הכתב, אז יש אפילו פחות, פחות כתב בכל מסך נתון, הערך של G בנקודה AI, חלקי H tag בנקודה AI. טוב, זה לא נעים, אבל אנחנו נתגבר, נכון, להציב את AI ב-G, כי H סוב, הנגזרת שלו זה אחת. הנגזרת קבועה, אז לא מתלוננים, פה קצת לא נעים, אבל יהיה בסדר. יש כאן בסך הכל,
קדימה, בואו נעשה עוד שלב לפני בסך הכל, לפני שלב הסיכומים. בואו נשאול מה קורה. יש פה שלוש פעמים I, נכון? אני יכול להוציא שלוש פעמים I החוצה, סך הכל זה מינוס I, אבל הוא המכנה. אז אני יכול לשום ככה מינוס 1 חלקי I, ולשום I פשוט, אם אתם להכפיל לשניהם ב-I, כמו שאנחנו אוהבים, כמו שעשינו בתרגול הראשון, שעוד ראינו תמימים וממשיים, זה שהתחלנו בפונקציות מרוכבות. חוץ מזה, מה יש פה? יש פה שני A, A ועוד B, A פחות B. אפשר לרשום שני A כפול, בוא נראה אותו למכנה, שני I A כפול A בריבוע פחות B בריבוע, נכון? אם אני עושה A ועוד B כפול A פחות B, ושוב, שלושה I, הוצאתי החוצה, זה הפך למינוס I. ותראו שאני לא רושם שטויות כשאני עושה את זה. באופן דומה, אם אני רוצה לדבר על BI, אפשר לרשום את הפונקציה שלנו, פונקציתנו, עם כזו שדווקא BI הוא זה שאנחנו משאירים שנייה לבד במכנה, ואת כל שאר החברים אנחנו עושים פה, ככה. ועכשיו אני אחשוב על זה כעל ה-G חלקי H שלי. שוב, אותו משפט רק עם BI, ואז נקבל את השארית. אם אני רץ או משהו, כמובן, תשאלו שאלות, לא יתבייש, אפשר לקטוע אותי, בשמחה. אנחנו מקבלים את השארית שלנו, רק עם BI להציב בתוכה, במקום ה-AI הזה. עוד טיפה נראית ש-E זה עברית. עוד טיפה נראית ש-E זה טוב. שוב, הנגזרת של H זה אחת, מסכן, פה אינו מעלה ראשונה. גוזרים אותו, הוא נעלם. ה-BI זה לקחת את זה להציב פה. BI, אני מאמין שזה יהיה אותו דבר פשוט עם B, נכון מקום A, אבל אמונה זה נחמד, זאת אומרת, היא כדורשת קצת יותר לפעמים. יש לנו פה BI ו-BI ו-BI, אז כן, A ו-B מחליפים תפקידיים, יש לנו מינוס, 1 חלקי 2 BI, כפול B בריבוע פחות A בריבוע, ולכן האינטגרל שלנו, אינטגרלנו, שווה לשני פאי איי כפול הסכום של שתי השאריות. אופ, מרתיק את זה. זה שווה לזה, ושוב, שתי השאריות חישבנו, אולי כבר נציב בתוך השוויון הזה, אולי כבר רשמנו אותו למעלה, יש כאן את המינוס הזה, ועוד המינוס הזה, כולי תקווה שלא פספסנו כלום, עוד המינוס הזה, מה קורה כשסדרים משהו נחמד? פלוס מינוס, כמו שאתם מעיפים פה את הפלוס שנייה, טוב, אז I ו-I מצטמצמים, 2 ו-2 מצטמצמים גם, יש פה פאי, כפול, 1 חלקי, שני A, B בריבוע פחות A בריבוע, אני הופך את הסדר שלהם, ואז גם המינוס נעלם מהצד. פה אני אשאיר את זה עם מינוס, אבל זה יהיה אותו מכנה, כן. כבר בלי I פה. טוב, תכלס אפשר להוציא את ה-B פחות, B בריבוע פחות A בריבוע, זה גורם משותף, בואו נעשה את זה כבר. נעיף אותו מפה. שאלה אם יש משהו מעניין לעשות כאן. כן, גם את השתיים, אז לא, השתיים צמצמתי, סליחה, השתיים הזה יצטעים השתיים האלו, אני מעיף את השתיים. 1 פחות A חלקי 1 פחות B, זה B פחות A חלקי AB, נכון? תשגיחו עליי. הוא ילד ברגע של השבועיים, אתה לא עושה שטויות. יש לנו כאן b פחות a חלקי a b, ובסך הכל b פחות a מצטמצם, זה מה שאותה לנו מספר המאוד לא חשוב הבא, a b כפול a ועוד b. מעניין אם וולפרם יודע לטפל באינטגרל כזה, כי הוא קצת סימבולי, כן? גם a וגם b פה זה פרמטרים, אבל אני חושב אולי הוא יצליח להתמודד, כן? שווה לנסות לשאול אותו, ולראות האם צדקנו.
אפשר גם שוב, לבוא בראש, וואלה, אני תותח אינפי 2, בואו נעשה שברים חלקיים, נטפל באינטגרל, נראה מה יוצא. בכל מקרה, אם לא פיססתי כלום, לא בחישוב השאריות ולא בסידור עכשיו בסוף התרגיל, זו התשובה שלנו. שאלות על מה שעשינו פה, חברים. טוב. אז אני רוצה לעשות עוד סעיף אחד כזה, שבו האינטגרל הוא לא ממינוס סוף עד אינסוף, אלא מ-0 עד אינסוף, ואז שהוא צריך לחלק אותו ב-2 או משהו כזה. אז אולי, אלעד, אולי נקפוץ כאילו לתרגיל 11? אני חושב שהנקודה הזו של הסתכלות רק על 0 עד אינסוף היא נקודה שמופיעה גם שם, כאילו. כן, סבבה, אז כאילו לא נעשה את זה מהתרגילים של עכשיו, כן? כאילו נתקדם ונראה את זה שם תוך כדי? טוב, אם אתם ממש רוצים, אני לא אתווכח איתך. מאוד מאוד רוצים, כן. משהו שאתם רוצים יותר? רק אני אתקן פה את הנוסח של התרגיל. בתרגיל 11, אז סעיף 7, יש שם מ-0 עד אינסוף, ועם פרמטרים, כן, הוא פתוח לי, אני רואה אותו. זה כבר, אז טוב, אז אני רוצה לחזור ולהסביר, כמובן, מה זה להסביר? לצטט מההרצאה. אין את הדברים שראיתם על אינטגרלים כאלה. לאינטגרלים כאלה, ג'רמי קרא אינטגרל פוריה, טוב, לא יודע אם זה השם הפורמלי, אבל שיהיה בסדר. אנחנו מסתכלים על, שנעשה כותרת, אינטגרל פוריה. שוב, אמרתי זה גם בהרצאה ביום, בהרצאה, בתרגול ביום ראשון כבר. מי שלומד כרגע פוריה, אולי כבר נתקל באינטגרלים האלה, אפשר לחשוב אותם גם באופן נחמד עם הכמרה, פה אנחנו תוקפים אותם מפן אחר, מהצד של מרוכבים. אז אינטגרל פוריה הוא אינטגרל מהצורה הבאה, שוב פעם, מינוס אינסוף עד אינסוף. של איזשהן פונקציות רציונליות, px חלקי qx, ומכפילים ב-e, i, omega, x. אני לא יודע בחר את האות הזאת, היא omega, אבל שיהיה, מראה ב-w, אבל בסדר, w כזה מהעוגל. ככה נראים אינטגרלים של פוריה, כמובן כשאומגה שונה מ-0, אם אומגה שווה ל-0, אנחנו חוזרים למקרה הקודם. לא חייבים בהגדרה לומר שאומגה שונה מ-0, אבל לפעול ברמה הטכנית, אנחנו נסתפק באומגה שונה מ-0, כמובן ש-E בחזקת זה קוסינוס ועוד I סינוס, אז רוב האינטגרלים שנסתכל עליהם יהיו עם קוסינוס ועם סינוס, ואני צריך לחשב אותם בהתאם. בשורה התחתונה שוב אני רוצה להגיע אל התוצאה ואל התנאים שמובילים אותנו אל התוצאה הזו. אז אם המעלה, הדרגה, קראתי לזה בפעם קודם, אז עכשיו גם דרגה, הדרגה של המכנה Q גדולה ב-1 לפחות, פשוט שום גדולה, כן? כי ב-1 לפחות שום גדולה, אין דרגה חצי בפולינומים. אם הדרגה של המכנה, כי נכון, לא עושה דרגילים שורשים שאנשים יעזור, לא, אני לא רואה שורשים, יפי. הדרגה של המכנה Q גדולה מהדרגה של המונה P, גדולה אבל ממש, כן, לא גדולה שווה. אומגה שלי, אני רוצה שהוא יהיה גדול מ-0, ושוב, Q לא מתאפס על הממשיים, מה קורה כשהוא מתאפס, אולי נגיד עוד מעט, הדרגה הגדולה מהדרגה של המונה P, אומגה גדול מ-0, ו-Q המכנה לא מתאפס בממשיים, אז האינטגרל שלנו שווה, טיפה נרד, לאמת די אותו דבר, כן, הסכום של כל האפסים, כל הסליחה, השאריות בכתבים, פה רשמנו את זה יפה, עוד, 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 כאשר זה די, הם הכתבים של המנה של הפולינומים, שגם את זה יכולתי להדיק ממשהו למעלה, אבל לא נורא, כבר התחלתי לשום. בחצי מישור העליון, כמו שפחות או יותר
קרה לנו באינטגרלים הקודמים, אם אומגה שלנו קטן מ-0, לא יודע, יש לי בחזקת מינוס 2x או משהו כזה, אז אני עושה מינוס ומסתכל על הכתבים בחצי מישור התחתון. פה אין לכך בחירה, פה אני צריך להתאים את עצמי בהתאם לאומגה. אם אומגה קטן מ-0, אז סוכמים על הכתבים במישור, בחצי המישור התחתון, ומוסיפים מינוס, כלומר אפשר להעתיק את זה ולשים מינוס, אם אומגה שווה 0, המקרה הקודם, אבל אפשר לעשות גם וגם. אם אומגה שווה 0, חזרנו למקרה הקודם של פונקציה ממש רציונלית, ואפשר לחשב בשתי הדרכים, כמו שאמרנו. אלה האינטגרלים שלנו. עכשיו, בחלק מהסעיפים, יש אפסים ממשיים. אנחנו גם צריכים להסביר מה עושים כשמדובר באפסים ממשיים, אבל לא, קודם כל נעשה תרגיל, אולי אפילו שניים, שאין בהם אפסים ממשיים, ואז נראה איך פותרים את הבעיה של אפסים ממשיים. אז יש פה 11 סעיפים, אבל שוב, קודם כל רוצה משהו בלי אפסים ממשיים. יש פה 7, אמרתם, פרמטרים, לא צריך פרמטרים. 7 מעולה. יש גם אינטגרלים אחרים, אבל הוא כבר מתחיל מ-0 עד אינסוף. אולי ידע שנעשה קודם אחד, שהוא מ-מינוס אינסוף. לא, זה בסדר. מה? אמרתי שזה בסדר. לא הבנתי מה בסדר. לא צריך לעשות אותה, את ה... כן, כי אז אנחנו נבזבז זמן ויש לנו שאלות מהסוף בעיקר, וכאילו... עכשיו כבר ש34. אני עושה מה שג'רמי מבקש, כן, זה תרגל את החומר, דרך כלל מתרגלים מהקהל הקטן. אבל זה גם חלק ממה שג'רמי מבקש. אם אתם בטוחים בעצמכם שאתם יודעים את הקהל, ואתם פה רק 8 מתוך, בערך 6 מהקורס, אז אני לא יודע עד כמה זה המצב, אני מקווה שזה המצב. אפשר להתחיל ישר מהתרגלים הקשים, אני אין לי בעיה, כן. אני את מרוכבות כבר עשיתי. התרגיל פה ב7, אז תרגיל, חשבו את האינטגרל מ-0 עד אינסוף. מ-0 עד אינסוף של, מה זה? קוסינוס אלפא x חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע. כמובן אלפא ו-a ממשיים, לא רבים עם דברים בתוך הזה. קודם כל, זה לא נראה כמו אינטגרל כזה, כן? א' זה רק 0 עד אינסוף, ב' זה לא e. אבל זה לא סוף העולם, אנחנו בהחלט יכולים לרשום, הרי מדובר פה על משהו זוגי במכנה, מכפילים אותו בסינוס, מה שמדובר בתחום סימטרי, הדברים מתאפסים, אז בואו נתבונן באינטגרל הבא, מינוס אינסוף עד אינסוף, אבל הפעם אנחנו נקבע מה קורה כאן. כאן אני שם אחד, כאן אני שם את זה, להעתיק, לא למחור. וכאן אני שם את האלפא שלי. אנחנו בהחלט יכולים לפצל את האינטגרל לשניים, כי היא ב-i אלפא x, זה i סינוס אלפא x ועוד קוסינוס אלפא x, אז יש לנו כאן שני אינטגרלים, בואו נעתיק, ונרשום, אחד עם קוסינוס, ואחד עם i סינוס. אם נעשה את פעם מהר, אז כמובן שישאלו ונסביר. i סינוס. האינטגרל של הסינוס מתאפס, כי זה פונקציה אי זוגית, בקטע סימטרי. סיפרתי לכם את הסיפור המפחיד על הפונקציה אי זוגית בקטע הסימטרי, או שלכם לא יצא לשמוע את זה ממני. אז אם לא, אז מתי שמספר לכם את זה? האינטגרל הימני מתאפס על הפונקציה האיזוגית בקטע סימטרי וכו. ובאינטגרל הימני, לא, השמאלי, סליחה, אינטגרל השמאלי, אפשר לרשום
שזה פעמיים האינטגרל מ-0 עד אינסוף. אני תמיד יכול לעשות את הפונקציות הזוגיות, שהן לא מתאפסות גם, אבל בסדר, כל אפשר לשאול עליהן משהו, כי זו פונקציה זוגית. אז אם כן, מפה לשם, האינטגרל שלה, שוב, אני מחרטט באיזשהו משהו מפספס, טועה, כמובן תקנו אותי בהקדם, זה חצי מהאינטגרל הזה. אני מחלק בשתיים את האגף שאליו הגעתי והאגף שממנו באתי. אז האינטגרל שלנו שווה לחצי האינטגרל הזה, והוא כמה מפתיע, את האינטגרל הזה אנחנו מנסים לעשות לחשב עם מה שעשינו פה, כן? עכשיו, מה האינטגרל הימני שקיבלנו עכשיו? או שעשו זה ככה, האינטגרל הימני הוא אינטגרל פוריה. ככה קראנו לאינטגרלים של רציונלית כפול אי בחזקה. אינטגרל הימני הוא אינטגרל פוריה. האינטגרל הזה הוא באמת אינטגרל שונה על התנאים שלנו. המעלה, הדרגה של המכנה גבוהה משל המונה, המכנה לא מתאפס בממשיים, ואצלנו האלפא הוא גדול מאפס, ולכן לפי המשפט, השיטה שהצגנו, הנער, איך לקרוא לזה, מתקיים הדבר הבא, האינטגרל שווה לסכום של הכתבים של הפונקציה בחצי המישור העליון. כמובן כפול שני פאי איי, הקבוע האוניברסלי. כאשר זה די, הסכום רץ על כל הכתבים של הפונקציה הרציונלית אבל עם Z 1 חלקי Z בריבוע ועוד A בריבוע בחצי המישור העליון יש רק אחד כזה Z שווה AI, נכון? השני זה Z שווה מינוס AI בגלל ש-A גדול מ-0 אז AI זה בחתיכה העליונה של המישור ומינוס AI בחתיכה הנכונה, זה גם שקרה בתרגיל הקודם, מעבר לציין את זה בהתחלה, לא אמרתי את זה מפורשות, כן, אבל זה מה שברור. אז יש רק אחד כזה, Z שווה AI, אנחנו יכולים לחשב את השארית בו באמצעות השיטה שהצגנו מקודם, אז אפשר לרשום את F שלנו בתור 1 חלקי Z ועוד AI, חלקי Z פחות AI, ואלו בעצם ה-G וה-A G שלנו אנליטית בנקודה, שוב, לא יודע אם צריך להגיד את זה כבר מפורשו, אנחנו רצים על זה באופן די גורף. אנחנו יכולים לחשב את הקוטב באופן הבא, את השארית, סליחה, בקוטב C מינוס 1 של הנקודה AI זה G בנקודה AI חלקי H tag בנקודה AI שוב, H מסכן, פוענו ממעלה ראשונה, גוזרים אותו, נהיה אחד לא דחוף מה הצבתי בו או לא הצבתי בו אז כאן יש אחד וכאן להציב AI אז 1 חלקי AI פלוס AI זה 1 חלקי 2 AI סך הכל, מקווה שאני לא מפספס שום דבר ולכן למה שווה האינטגרל שלנו? שוב, סכום, אבל מה זה סכום? יש פה רק אחד, שני פאי איי כפול זה. אחד חלקי שני איי איי, וזה בסך הכל איי מצטמצם, שתיים מצטמצם, פאי חלקי איי. ולכן, סך הכל... לא אמור להיות גם איזה אי שמה? מה זה? לא אמור להיות גם אי בחזקת אלפא איי? איפה? שכחת את האי, כן. בשארית. בחישוב שארית. בחישוב שארית? לא, לא. אנחנו... נכון, נכון, סליחה, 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 נכון, השארית. אז, נכון, נכון, צודקים. הכתבים הם רק של הזה, אבל... אז אני ארשום את זה, אז גם פה.
קודם כל, זה פונקציה ולא פונקציה היא. אז פה שוב, הכתבים של הפונקציה הזאת, אבל אני אוסיף את ה-E. כדי שלא נדבר, כמו ש... לא, אני לא מבלבל את עצמי, כמו שקרה עכשיו. הרי הכתבים של הפונקציה בלי ה-E ועם ה-E זה אותו דבר, כי ה-E לא מתאפס. אבל השארית, אתם צודקים, אני בהחלט צריך לחשב אותה ביחד עם ה-E, אז אני אוסיף אותו איפה שצריך. אלפא, ואני אכניס אותו גם פה. אז יש לי פה E בחזקת I אלפא כפול AI. לא נעים, לא נורא, נכון? ויש פה בסך הכל E בחזקת מינוס A אלפא. אני לא יכול לבחור A ו-B, בסדר? A אלפא, ואז מופיע לי גם פה. וגם פה, שוב תראו שאני לא מפספס, או פספסתי, כן? תראו שלא מפספס עוד, אבל פספסתי כי התעצלתי, אמרתי לעצמי, מה, זה אותם כתבים, אבל השארית זה שארית, ופספסתי, סך הכל האינטגרל שלנו זה חצי. זה האינטגרל הזה, ונשים עוד שתיים במכנה, נשים עוד שתיים במכנה, ויהיה בסדר. אפשר גם להוריד את ה-E הזה אם רוצים למטה, נכון? לפי חוקי חזקות, יעני פאי, חלקי הזוועתון הזה, A, אלפא ועוד A. את ה-A מסמוד. זהו, זה מה שיצא גם לי ואני יודעת שגם לרותם, וכאילו משום זה, בספר... זה טעות בספר, בדקתי את זה בוולפרם. אוקיי, תודה. קודם כל זה נחמד שוולפרם יודע לחשב ככה סימבולית, אבל... מיום ליום הוא... בדקתי את זה מספרית, אבל בסדר. הוא משתפר. שוב, אני... כמו שאמרתי לכם, הכתבים זה אותם כתבים, ה-E לא משנה את הכתבים. לכן טרחתי לרשום P חלקי Q, אבל לא טרחתי לרשום את ה-E, וזה מה שהפיל אותי כשחשבתי, כי באמת הפונקציה כוללת ה-E. מי שם, מי נתן לי את הסמכות להעיף אותו? אז בסך הכל זה מה שיוצא לנו פה. ושוב, אנחנו בזו דבר סוחבים, שני פאי איי הקבוע סו-קול אוניברסלי, כפול הכתבים בחצי העליון, אם זה מינוס, מינוס והתחתון, וצריכים להעביר את האינטגרל שלנו לאינטגרל כזה, אם זה לא מינוס סוף עד אין סוף, אז פשוט מסתכלים על זוגיות ומכפילים בשתיים. שאלות על התרגיל הזה? תודה רבה. מה? אפשר לעשות את סעיף 9? אם מישהו מדבר? לא, נראה לי זה היה דיברת, אבל לא שמעתי מה אמרת, שאלתי מה. לא, שאלת מה לפני שדיברתי. סעיף 9, אז אפשר לעשות? אפשר, רגע, אבל סעיף 9 אנחנו קודם צריכים להסביר מה עושים, לא עלינו, כשהמכנה מתאפס. כשהמכנה מתאפס, כשמדובר באינטגרל כזה. אז שוב אני שואל, יש שאלות על התרגיל שעשינו עכשיו? מה נעשה, כאילו חוץ מלבכות, כשהמכנה מתאפס על הישר ממשי? כן, למשל, אמרו, ראו את אמרת 9, נכון? מינוס אינסוף עד אינסוף. אחד חלקי x ועוד 1. x בריבוע ועוד 2, dx. x שווה מינוס 1, המכנה מתאפס. שוב, אני חוזר חזרה במנהרת הזמן לאינפי 2. אם יש לי באינטגרל יותר מבעיה אחת, אני מפרק אותו לכמה אינטגרלים. פה ספציפית, אנחנו איכשהו מתגברים על הבעיה של מינוס אינסוף ואינסוף בבת אחת, ועם התכנסות בהחלט או תנאים אחרים, כמו שרשמנו גם בהתחלה וגם עכשיו על האינטגרל פוריה, אפשר כן לתקוף את מינוס סוף ואינסוף בבת אחת, אבל מה קורה כשיש לי פה את המינוס אחד הזה? כן, באינפי 2, אם זו הייתה שאלה באינפי 2, שוב, אני מניח שזה הקורס שבו למדתם את זה, אבל אם אתם למדתם את זה קורס אחר, אז תחליפו את השם באינפי 2 בקורס אחר. אם זה היינו פצלים לארבעה אינטגרלים, לא פחות ולא יותר. מי מינוס אינסוף?
עד מינוס אחד, כמו שאני ארשום את זה. אבל בלי הבפנים, בסדר? רק הגבולות עצמם, רק כדי להמחיש את זה. מינוס סוף עד נגיד, לא יודע, מינוס 2, לא כזה משנה מי, כן? העיקר שזה לא מינוס 1, אלא לפני, ואז נגיד מינוס 2, אני נוסיף את המילה למשל, כן? לא חייבים. מינוס 2, אפשר כל מספר אחר, של לפני מינוס 1, למשל, ואז האינטגרל ממינוס 2 עד מינוס 1, ולא יש בעיה כשבאים למינוס 1 מהמינוס, נעשה פה פלוס ביניהם גם, לא רק C. ואז האינטגרל ממינוס 1 עד, לא יודע, מישהו אחר, נגיד 0, אני ארף, ואז 0 עד אינסוף. ככה בכל אינטגרל יש בעיה אחת. בכל אינטגרל יש בעיה אחת, ואנחנו יכולים בהחלט לטפל בכל אחד מהם בנפרד, ומה שאנחנו עושים פה במרוכבות זה לתקוף את הבעיה באיזשהו אופן מעט שונה. בסדר? באופן מעט שונה, זה להגיד, אני מסתכל על באמת איזשהו גבול, אבל לא אכפת לי שוב, כאילו הוא מינוס אינסוף ואינסוף, הם לא כאלה, אני יודע איך לקרוא לזה, מפריעים לי, כשאני רוצה לחשב אותם, אני כן, רגע משהו פה במחשב שלי קפץ לי, לא, אתם רואים את הליקס, הכל בסדר, נכון? אבל אצלי משהו פה פתאום זז, רק שנייה. אוקיי, אוקיי, טוב, סבבה. אז אנחנו, שוב, לא כל כך מפריע לנו הבעיה של האינסוף, אם רוצים אפשר להכניס את זה אבל לשני אינטגרלים, מינוס אינסוף עד מינוס אחד, מינוס אחד אינסוף, שוב, מינוס אינסוף עד הנקודה הבעייתית, והנקודה הבעייתית עד אינסוף, אז אנחנו כאן בבמה הזו, למניין שאנחנו מונים היום, בקורס במרוכבות, אנחנו נתבונן על האינטגרל הזה, אינטגרלים כאלו, מעט אחרת, ה-principal value, ערך עיקרי, ערך עיקרי, הערך העיקרי של אינטגרל כזה, של האינטגרל, מוגדר באופן הבא, אנחנו כאילו מנסים טיפה לעקוף את הבעיה, כלומר אנחנו עושים כאילו אינטגרל במקרה הזה ממינוס אינסוף עד מינוס אחד ומוסיפים לו איזשהו משהו קטן, ראיתי ג'רם מסימן בהרצאה אפסילון, בואו נזרום עם הסימון הזה, פחות אפסילון כמובן, טיפה מתקרבים למינוס אחד, ועוד איזשהו אינטגרל ממינוס 1 ועוד אפסילון. עד לאינסוף, כאשר אפסילון הוא משהו מאוד קטן, כאשר אני לוקח את כל הזוועתון הזה, ועושה בו את הגבול של אפסילון שואף ל-0 פלוס. כלומר, אני לא כזה אכפת לי, כמו שכבר הבנו בתרגילים הקודמים, מבעיות של מינוס אינסוף או אינסוף, אבל כן, פתאום כשיש לי נקודה אחרת, מה שקראו לו אינטגרל לא אמיתי מסוג שני בשנה שעברה, אז אני לא אפרק ל4 אינטגרלים, אני כן אפרק ל2, פעם אני בא אל הנקודה משמאל, ופעם אני בא אליה מימין, והסכום ביחד של שני הגבולות האלה, הסכום ביחד של שני הגבולות האלה נקרא הערך העיקרי של האינטגרל. ג'רמי ספציפית בהרצאה הדגים את זה על 0, אבל זה גם עובד לכל נקודה בעייתית אחרת, למשל בדוגמה הזאת, הנקודה הבעייתית היא מינוס 1. כן, באופן כללי, אולי נשאר לשום את זה, שיהיה ברור, באופן כללי, אם הנקודה הבעייתית היא A, הערך העיקרי, שוב, נקודה בעצם כוונה היא שהמכנה מתאפס שם, אותו דבר אבל עם A פשוט במקום עם מינוס 1,
והאמת זה עובד גם, אפשר להגדיר את זה גם על אינטגרלים שהם לא ממינוס סוף עד אינסוף, גם אם נגיד, הייתי מסתכל על האינטגרל הזה, אבל בין מינוס 2 ל-2, שכאילו מינוס 1 היא בעיה באמצע. אז הייתי יכול להגדיר גם משהו כזה, בתור הערך העיקרי של האינטגרל, שוב, באינפי 2 הכיוון היה, אני בודד כל אינטגרל בנפרד, היה ואחד מהם מתבדר, נגמר, כל האינטגרל מתבדר, פה אנחנו איכשהו מרשים לעצמנו לבדוק אותם ביחד, נסתכל על הסכום ואז לעשות איזה גבול, כדי לנסות ולטפל בבעיה שלנו, ושוב, גם האינטגרל הזה לא יצא מגדר אינפי 2, כן, אפשר בהחלט, אז בוטה לא אמיתי שנייה, זה כבר רשם אנחנו חצבים. לקחת שברי, לפרק שברים חלקיים, אינטגרל של x ועוד 1 זה lan, אינטגרל של y ריבוע זה arc tangents, ולראות מה יוצא כשמחשבים, וגמין הסתם גם וולפרם יודע לספר לנו מה יוצא כשאנחנו מחשבים את האינטגרל הזה. אז אנחנו, גם ככה רשום אצל בן ציון קון, רוצים בפועל לחשב את הערך העיקרי, כן, את ה-PV הזה, principal value, רשום פה ערך עיקרי גם בתרגיל, התרגום שלי מכוון לדעת גדולים, מה שנקרא, לחשב את הערך העיקרי של האינטגרל הזה עם ה-x ועוד 1, כי שוב, ה-x ועוד 1 עצמו, הוא עושה בעיות, נוסחה מתאפס שם, אנחנו מטפלים בבעיה הזו באופן הבא, כמו שהצגנו, בעצם לחשב את הערך העיקרי בצורה הזאת, שוב, כמובן אפשר לעשות עם מישהו, למישהו מפריע המינוס 1, והוא רוצה, הוא רוצה להסתכל על איך שג'רמי אולי הציג את זה בהרצאה עם X במכנה שהוא 0 ממש, כאילו שהבעיה היא ב-0, מי שרוצה יכול להסיע את הבעיה על ידי הצבא, כן, בוא נעשה הצבא, T שווה X ועוד 1, כלומר X זה T פחות 1, נקבל איזשהו אינטגרל מעט אחר, אבל הוא אינטגרל שיתאפס על הממשיים ב-0. אם אתם רוצים אפשר גם לעשות את הצבא הזאת, וככה זה יראה בדיוק כמו שזה בהרצאה, אולי שנייה אני ארשום את זה, כן, אפשר, כן, כמובן, אם הנקודה הבעייתית היא A, אפשר להציב T שווה X פחות A, ובמרכאות להסיע את הבעיה ל-0. כלומר, ש-0 תהיה הנקודה הבעייתית. לא חסר לי, חסרה לי פה תף. 0 תהיה הנקודה הבעייתית, שוב אני אומר את זה כי בהרצאה, כמו שאני מסתכל, ג'רמי יגדיר את זה ספציפית סביב 0. אז אם למישהו מפריע לו ועוד 1, הוא יכול לעשות את הצבא ולהזיז לסביב 0, אולי כדאי אולי כדאי שנעשה את זה באמת, לא יודע, אם ג'רמי יגדיר את זה ספציפית רק לאפסים, אולי כדאי שנזיז אנחנו ל-0, ואז נסביר איך אנחנו בדיוק מטפלים באינטגרל הזה, כשאנחנו באים לחשב אותו, כשאנחנו באים לחשב אותו סביב 0, גם זה גם הציור שג'רמי צייר שם, כן, זה מעגל שמדלג לו כזה, חצי מעגל שמדלג מעל 0, אבל באותה מידה יש לה לצרטט חצי מעגל שמדלג קצת מעל הנקודה הבעייתית, פה זה מינוס 1, כל תרגיל והנקודה הבעייתית שלו, אנחנו אז יכולים לחשוב על האינטגרל שלנו, כן, על האינטגרל הזה, אני ארשום את זה, אני ארשום את זה ככה שנייה, איך בפועל נחשב את האינטגרל אחרי ההסבר של איך אנחנו תוקפים אותו, מה זה ערך עיקרי, יש שאלות על מה שרשמנו פה? אז זה בפועל נחשב את האינטגרל, אנחנו נסתכל על האינטגרל של, בוא נגיד אותה f, כן זה fx כאילו, אבל אנחנו נסתכל על fz, f היא אותה פונקציה, כן, שבאינטגרל, מה שנקרא האינטגרנד, אבל לא צריך מילים כאלה, פונקציה שבאינטגרל זה מספיק טוב, כאשר c הוא מסלול שבמרכאות מדלג מעל הנקודה הבעייתית a,
איך בעצם הוא עושה את זה? שוב, אני הולך ממש למרצה, אפשר כמובן לדלג עליה אחרת, אבל בואו נזרום על מה אנחנו עושים. אנחנו הולכים כאילו ממינוס אינסוף, אבל לא באמת, מאיזשהו מינוס R גדול עד ל-A מינוס אפסילון, ואז עושים מעגל קטן, כבר שאני אצייר את זה, כן? במרצה זה היה, אבל כמו שאני אצייר עם הלוח הלבן. אז שוב, מקום מינוס אינסוף, כמובן שאני ארשום איזשהו גבול של R כאשר R שואף לאינסוף או משהו בסגנון, בסדר? כי אין לי מסלול אינסופי, אני לא עושה אינטגרלים על מסלולים אינסופיים, אני מסתכל על ההגדרה של אינטגרל לא אמיתי, וזה מה שאני עושה, אבל ספציפית, אחרי שאני מסתכל על אינטגרל כזה ומשיף את R לאינסוף ולמינוס אינסוף בשביל הבעיה בסדר, כן, של האינסוף ומינוס אינסוף הלא אמיתית, מה אני עושה עם הנקודה A המעצבנת? שבה, מה לעשות, הפונקציה לא מוגדרת, אני הולך באופן כזה. אני יכול ללכת, בוא נעשה קו ישר, עד קרוב לנקודה A. עד לנקודה, בוא נעשה זה לא כזה קרוב, שיהיה לי קל לכתוב, אבל תיאורטית זה כאילו מאוד מאוד קרוב, משיקים את המרחק הזה לאפס, עד לנקודה A פחות אפסילון, ואז אני מקפץ מעל הנקודה הזאת, עד ל-A ועוד אפסילון. כמובן שאפשר לקפוץ ל-A ועוד חצי אפסילון, זה לא קריטי, אבל איך שהגדרנו ככה אנחנו עושים. ואז אנחנו ממשיכים את הקו פה, ומשלימים אותו, זה כמובן קו ישר. שנייה, אני אנסה לסבב אותו, שהוא ישר ובנקום בן אדם. פחות או יותר סבבה. ואז אנחנו משלימים את זה לחצי מעגל, כמו ששוב, הכל ראית בהרצאה. אז אמרו איתי שזה חצי מעגל שמשלים אותו, ואז כאילו כמו שראינו, עושים מה קורה כשאפסילון שואף ל-0 פלוס. ואז כאילו זה בעצם מספר את הסיפור שאנחנו רוצים לספר. אנחנו משיפים פה את R לאינסוף ומשיפים את אפסילון ל... אפס פלוס, בעצם אנחנו כן לוקחים את האינטגרל שלנו ומפרקים אותו ל-4 אינטגרלים, מדלג מעל המסלול A, אני שומע את זה מפורשות, על הציר הממשי ואיזשהו מינוס R, אני אעשה פה מקף, ממינוס R עד ל-A מינוס אפסילון, מעגל, כן, ברדיוס אפסילון, מ-A פחות אפסילון ל-A ועוד אפסילון. אולי נרשום את זה, בחלקים. כן, הבנוי מ-4 חלקים. עדיין רואים את הלוח הלבן. נכון. אני חוזר ל-X, כמובן. אז ככה, קודם כל על הציר הממשי, ממינוס R עד ל-A מינוס אפסילון, דבר שני, מעגל ברדיוס אפסילון, או על מעגל ברדיוס אפסילון, מ-A פחות אפסילון ל-A ועוד אפסילון, מ-A ועוד אפסילון עד ל-R על הציר הממשי, ואחרון חביב, מ-R למינוס R, עכשיו גם הפוך, כן, זכרתי, מ-R למינוס R, לעל מעגל, עכשיו זה ככה, על מעגל ברדיוס R. כמובן, מעגל שהמרכז שלו הוא ב-A. שוב, אם הזזנו ל-0, מעגל שהמרכז שלו הוא 0. אנחנו מסתכלים בעצם על המסלול שלנו, כעל מסלול שמורכב מ-4 חתיכות. האינטגרל עצמו, לפי קושי, יהיה 0. כי אין נקודה בעייתית, הכל סבבה. כן, אז האינטגרל של F עצמו, האינטגרל של F עצמו,
האינטגרל הזה מתאפס לפי קושי, אי שם התרגול 6, לא זוכר מתי כבר הגענו בנקודה הזאת. הפונקציה לא עושה בעיות, לא מתאפסת שם. האינטגרל הזה בעיקרון מתאפס לפי קושי, בוא נגיד גם אם לא, בסדר? ואצלנו רגע, אם אני חושב על זה אצלנו, אז הוא לא יתאפס, או שכן. לא, יש לי הרי גם את הנקודות האלה. יש לי את מינוס שורש 2i ופלוס שורש 2i, שנמצאות... פה זה לפי משפט השארית, אתה צריך למצוא המעגל, את השארית כן. בש... כן. כן, אז את האינטגרל אפשר לחשב באמצעות משפט השארית. לא חייבת להיות אנליטית, לא, יש לנו בעיות גם פה. עברנו לזה, מה לעשות? בראש הממשי, אם זה לא מינוס אחד, אין בעיה, אבל זה לא רק מינוס אחד עכשיו, זה גם מרוכבים. אז אפשר לחשב באמצעות משפט השארית. שאלה היא מה קורה בארבעת האינטגרלים שהסכום שלהם שווה לו, כן? מה קורה בארבעת האינטגרלים שהסכום שלהם שווה לו? שניים האינטגרלים הם אינטגרלים ממשיים. שניים מהאינטגרלים הוא שווה לסכום של ארבעה אינטגרלים, אינטגרל על כל חתיכה מהמסלול, המעגל עם החור הקטן שמקיף את הנקודה. האינטגרלים 1 ו-4, 1 ו-3, סליחה, הם אינטגרלים ממשיים, כן? האינטגרלים 1 ו-3 הם ממשיים, ואנחנו בעצם רוצים לחשב את הסכום שלהם, כן? אנחנו רוצים לחשב את האינטגרלים האלו, ממינוס R, שוב, רשום פה מינוס הסוף, אבל באופן כללי, ממינוס R, ואז אני משיף את R לאינסוף, עד ל-A פחות אפסילון, ומ-A ועוד אפסילון ועד ל-R. השנייה אני ארשום את זה. R אפסילון ואינטגרל מ-A ועוד אפסילון עד ל-R, ואת הסכום שלהם אנחנו רוצים לחשב. שוב, תן לכם את הגבול של הסכום שלהם. אני פה למד לא טובה. את הגבול של הסכום שלהם אנחנו רוצים לחשב, את הדבר הזה. שוב, הליקס רץ מהר כשכתב נהיה גדול יותר. אנחנו אבל שוב, איך נעשה את זה? הסכום החמוד הזה הוא חלק מסכום של ארבעה ששווה לאינטגרל שאנחנו יודעים לחשב לפי משפט השארית. והשאלה היא, האם אנחנו יכולים לחשב את שני האחרים? כן, את שניים וארבע. מעגל עם רדיוס קטן ואינטגרל, יותר נכון זה חצי מעגל עם רדיוס קטן ואינטגרל עם חצי מעגל ברדיוס גדול. זה בעצם השאלה שלנו, איזה אינטגרל אנחנו יודעים לחשב. אז אם כן, שנייה אני ארשום את זה. אז אם כן, מכיוון שהאינטגרל של F שווה לסכום של ארבעת האינטגרלים, אני מספר אותם ככה ברשותכם. אינטגרל 1 ועוד אינטגרל 2 ועוד אינטגרל 3 ועוד אינטגרל 4, אפשר לרשום שהסכום של אינטגרל 1 ו-3 שווה לאינטגרל הזה, שוב, שאותו אני מחשב לפי משפט השארית, וממנו אני צריך לחסר את 2 ו-4. אינטגרל המעגל הקטנצ'יק והאינטגרל המעגל הגדולצ'יק. בסדר? חצי המעגל הגדול, שוב, אני שנייה אלך לציור שוב פעם, כמו ש... זה ציירנו פה. יש לי כאילו זה 1 ו-3, בסדר? זה 2 וזה 4. ואני כמובן הולך בכיוון הזה, כיוון החיובי.
נגד כיוון לשון, אפשר כמובן ללכת בפלוס אם רוצים, זה לא, לא קריטי. אחד ושלוש שלנו, ומה שאנחנו רוצים לחשב, שוב, את הגבול שלהם, האינטגרל כולו אני יודע עם משפט השארי, השאלה היא מה הם האינטגרלים 2 ו-4. כן, לכאורה, מה שאנחנו באים לומר עכשיו, זה שאת האינטגרלים 2 ו-4 אנחנו יודעים לחשב, ובאמצעותם לחשב את ה... וכמובן האינטגרל כולו, שוב, הוא משפט השארית, הוא עובד איתו, את הסכום של 1 ו-3. אז 4, ראיתם בהרצאה, אני לא נכנס לעומק, הוא שואף ל-0. האינטגרל על חצי מעגל שגדל והולך, הולך ל-0. בשביל לחשב את האינטגרל הקטן, 2, אותו צריך כנראה לחשב ידנית, כי אני לא תמיד דרך איכשהו להתחמק מזה. אז הגבול של אינטגרל 4 על חצי מעגל הגדול, כאשר R הולך לאינסוף, הוא 0. וראיתם בהרצאה איזשהו משפט, עוד אחד, באוסף המשפטים של ז'ורדן. את אינטגרל 2 צריך לחשב. כן, את הגבול של אינטגרל 2 אנחנו נאלץ לחשב ידנית או כל פונקציה והסיפור שלה. כן, את 2 אנחנו נאלץ לחשב. השאלה היא באמת צריך באמת לחשב אותו באיזשהו אופן או שאפשר לעשות את זה די בפשטות. אז זה פחות או יותר הדבר ארוך, אבל אני מקווה שהוא מצא על עצמו, כי פחדתם מהסעיפים האלה, אני מקווה שעכשיו נוכל לגשת על הסעיף הזה בשלווה ושופי, ולראות איך מחשבים את האינטגרל. אז שוב, אם אתם רוצים, ואולי כדאי, ככה גם כמה שראיתי מקודם בהרצאה, זה מה שג'רמי עשה, להזיז טיפה את הנקודה הבעייתית, יעני להציב פה T שווה X ועוד 1, רק כדי שהבעיה תזוז ל-0, ויהיה לנו עם מה לעבוד, אבל לא חייבים. אולי דווקא כאן זה טיפה עדיף, כי אז יותר קל לראות את הנקודות הבעייתיות האחרות שאיתן אנחנו מתמודדים. אז אולי כדאי דווקא להשאיר את זה ככה. אז אחרי ההסבר הזה, בואו נרשום שנייה תרגיל, ונחשב את האינטגרל. חשבו את הערך העיקרי של האינטגרל, שאינטגרל יצא לי. אם נסתם יש פה איזה 1,000 פעם את המילה אינטגרל רשומה לא נכון, אז אם אתם עולים על זה, תראו לי ואני אתקן, את האינטגרל שרשמנו למעלה. לפני שניכנס אל החישובים עצמם ונמבצע את מה שהסברנו באריכות עד לפני רגע, יש שאלות על מה שהסברנו? אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אז כפי שהסברנו, וגם רשמנו על האינטגרל הזה עוד לפני ההסבר למעלה, אנחנו רוצים לחשב את הגבול של הדבר הזה. לפי מה שהסברנו, עוד פעם מילה כפי שהסברנו, אז אולי את זה נמחק, נמשון את זה עכשיו. אז כפי שהסברנו, הגבול הזה שווה לגבול הבא, האינטגרל של הפונקציה על C, כאילו שוב, 4 הולך ל-0, כן? האינטגרל 4 הולך ל-0, אני אשאר רק עם הגבול של זה, ובואו נגיד האינטגרל של על C, או אני יכול לחשב אותו משפט השארית, אז הגבול לא כזה מפריע לו, אבל עדיין, בואו נרשום את זה עם גבול, אפסילון הולך ל-0, פלוס, וגם R הולך לאינסוף, כן, אם כבר אז כבר, של הסכום הבא, אינטגרלים על כל C ועל 2, ובואו עכשיו נרשום אותם בשמות קצת יותר יפים. F שלנו זה הדבר הזה. ו...
נקרא למסלול הזה, איך נקרא לו? C2? למה פה ה-C יוצא לא טוב? אם נעתקתי אותך לתוך סביבה כזאת, אז ה-C יצרת למטה. אוקיי. ונקרא לה, לחתיכת מעגל קטנה C2 של הפונקציה, כאשר C הוא המסלול הגדול שתיארנו, כמעט חצי עיגול, כן, חצי עיגול עם בליטה, הוא המסלול שתיארנו, בעוד ש-C2 הוא חצי המעגל במרכאות קטן ברדיוס אפסילון, מהנקודה A פחות אפסילון, פה זה מינוס 1, למינוס 1 ועוד אפסילון. וכל הכבוד ל-R, הוא משפיע רק על זה. נכון, החצי הקטן הוא נשאר קטן, החצי הגדול הוא זה שגדל, זה ש-R משפיע אותו. והחל משלב מסוים, Z שווה מינוס שורש 2i, נכנס לתוך ה... שווה שורש 2i, סליחה. נכנס לתוך החצי מעגל הזה, ואז אני מחשב את האינטגרל לפי משפט השארית. כן, לא אכפת לי אם זה אינטגרל על חצי מעגל קטן או חצי מעגל גדול. האינטגרל הזה בסך הכל, החל משלב מסוים של R, מכיל את, שוב, לא את מינוס אחד, כי אני תמיד מקיף אותו ביחסי גול קטן, לא אפסים שנמצאים בחצי המישור התחתון, יכולנו כמובן באותה המידה, כמו שאמרנו באותה מפעם אחת היום, לצייר את המעגל הזה הפוך, חצי מעגל למטה, חצי אפסים בחצי המישור התחתון, אבל עשינו את זה עם העליון, שוב, עקבתי כמובן אחרי מה שקרה בהרצאה, אז בפועל, כן, מכיוון ש... R שואף לאינסוף, החל משלב מסוים, הנקודה Z שווה שורש 2i, שהיא קוטב של F של Z, שזה הפונקציה שלנו, נמצאת בתחום שהמסילה C, שהמסלול C מקיף, ואת האינטגרל, שוב, כמו שהסברנו, אפשר לחשב באמצעות משפט השארית, זה משפט השארית, שוב, דיברנו עליו ביום ראשון, בהחלט אפשר להזכיר אותו עוד פעמים רוצים, אבל אומר את אותו דבר, מה זה האינטגרל? זה שני פאי איי כפול הסכום של השאריות בנקודות הסינגולריות פה, שוב, יש רק אחת כזאת, Z שווה, שוב, איפה שהמסלול מקיף, כן? Z שווה שורש 2i, אז האינטגרל שלנו, ולקבוע אוניברסלי שני פי איי כפול השארית בנקודה שורש 2i. שורש 2i זה שוב פעם קוטב פשוט, אפשר בהחלט לרשום את F שלנו בתור Z בריבוע ועוד 2, זה Z ועוד שורש 2i, Z פחות שורש 2i, כן? אפשר לרשום 1 חלקי Z ועוד 1, שנייה לא רואים, Z ועוד 1 כפול Z ועוד שורש 2i, איפה? לא? איפה? כן, שורש 2i חלקי Z פחות שורש 2i, ולחשוב על זה כעל G חלקי H, עכשיו על זה כעל G חלקי H, הקוטב שלנו, שוב, G לא מתאפסת כשמציבים שורש 2i ואנליטית ו-H אנליטית, זה 0 של H וכל הדברים האלו, לכן אנחנו יודעים שה-C מינוס 1 הזה בשורש 2, I, הוא
G בנקודה שורש 2i, חלקי H tag בשורש 2i, ושוב, H tag מסכן, מספר קבוע זה אחת, לא כזה מעניין. מה קורה שמציבים שורש 2i אבל פה, בואו נראה. יוצא מספר מסריח, נכון? יפה, תקרא רק אותו. אז יש פה i ו-i שאני יכול לציבור משותף, שופכים למינוס. יש פה שורש 2 פעמיים, זה פעמיים 2 שורש 2, וזה שורש 2 ועוד 1, מספר לא יפה. 1 חלקי, תראו שבל שאני לא טועה כמובן שאני עושה דברים, 2 שורש 2, 1 ועוד שורש 2. כן? אז את האינטגרל הזה אנחנו יכולים, שוב, כמו שרשמנו בהחלט לחשב, לפי משפט השארית שלנו, ומה שנשאר לנו לחשב, בשביל הגבול, זה את האינטגרל 2. כן? לראות מה קורה ואז שוב, פה, אחרי שאני חשב אותו, יש לי מה לעשות את הגבול הזה. אבל הגבול של R משפיע רק על האינטגרל הזה, ולא באמת משפיע. ברגע שהנקודה נמצאת בפנים, לא משנה כמה חצי מעגל גדול או קטן, משפט השארית ייתן לנו אותו דבר, אז אולי אני ארשום את זה שנייה, כאיזשהו שלב ביניים, אז אם כן, בשלב זה נקבל שהאינטגרל שלנו, מה שאנחנו רוצים לחשב, ה-so-called PV, principal value, all right, שווה לדבר הזה, ששווה, בלי הלימית פה, שני פאי איי, כפול זה. זה מה ששווה האינטגרל השמאלי, כן, זה עצמו השמאלי. וטוב, מינוס טיפה מתאפס פה, כאילו מינוס אפשר לשים למעלה, ושתיים מצטמצם אם רוצים, אז אפשר להעיף פה את השתיים, ואת הפאי איי לשים למעלה. נראה אולי טיפה יותר טוב. לא, לא אינטגרל הכי חתיך שלהם. השנייה נמחק את זה. עכשיו צריך לשבת את האינטגרל הזה, שוב, C2 זה חצי מעגל, קטנצ'יק וחמודצ'יק, הולך ממינוס 1 מינוס אפסילון למינוס 1 ועוד אפסילון, ואנחנו צריכים לחשב את האינטגרל המעניין הזה עליו, ואז לעשות אפסילון שואף לאפס. ברגע שנעשה את זה, אנחנו נוכל לקבל את המעגל שלנו, אבל שוב, שימו לב, אנחנו הולכים... שנייה, יש שאלות מה שעשינו עד עכשיו? קודם כל. אוקיי, אז כעת בואו נחשב את האינטגרל C2. נחשב את האינטגרל C2. שוב, מדובר במעגל, אנחנו הולכים ממינוס 1 מינוס אפסילון למינוס 1 ועוד אפסילון, שנייה אולי נעתיק את זה שוב, שיהיה רשום לנו מול העיניים. אז אנחנו מכירים פרמטריזציה של המעגל הזה, נכון? פרמטריזציה של המעגל היא מינוס 1, זה המרכז. אז שוב, אולי נוח להזיז אותו לאפס? אולי עכשיו נוח להזיז אותו לאפס? לא, נראה לי אפשר לטפל בו גם ככה. איך נראה מעגל כזה, אם המרכז שלו הוא לא ב-0-0, מה אנחנו עושים? מי יגיד לי מי ידע איזשהו הרצאה, תרגול 3 או 4, לא זוכר מתי כבר דיברנו על זה, מה אתם אומרים? איך אני אחשב אינטגרל כזה? איך עשינו אינטגרלים כאלה בעבר? אתם איתי או שאתם לא יודעים או כאילו שאתם לא מחכים למוצא פי או ש... אתם כבר לא עוקבים. מחכים למוצא פיך. אז איך, שוב, איך טיפלנו באינטגרלים כאלה כשרצינו לחשב אותם? מה אנחנו בעצם צריכים לעשות?
עכשיו לא זוכר איזה תרגול זה היה. היה לי 5 אני חושב, או משהו כזה. אנחנו לוקחים את הנקודה. אולי להציב את הנקודה עם זה. להציב את הנקודה עצמה, ואז לפעול בשתי פאי איי, היה משהו כזה. אז אנחנו, אני, שוב, אני מסתדל לקחת מה שג'רם עשה בהרצאה, כן? האינטגרל הזה, כמה שהבנתי, הוא חישב רגיל, מה שראינו שם בתרגול 5. אפשר לחשוב על איך אני משיג מעגל בצורה המרוכבת, אבל מינוס 1 ועוד הרדיוס, שהרדיוס פה זה אפסילון, כפול אי בחזקת איי תטא. כן, זו בעצם פרמטריזציה של מעגל עם רדיוס אפסילון במרכז במינוס 1, אבל אנחנו צריכים פה עם כיוון השעון, כן, לפחות איך שאני ציירתי את זה, אנחנו צריכים עם כיוון השעון, אז אני אלך מפאי לאפס, כן, כאשר T הולך מפאי לאפס. כי ה-C2 שלנו, שוב אני הולך שנייה לכאן, לציור, בוא נראה שלום חרבט. כן, אז אם זה נגד כיוון השעון, אז אני בא פה עם הכיוון. אז אם זה עם כיוון השעון, אני צריך ללכת, כאילו, מהנקודה הזאת, A פחות אפסילון, מהנקודה הזאת, A ועוד אפסילון, אז אני עושה מפאי לאפס, כן? אפשר גם לשים מינוס, ואז כאילו, מינוס תטא, ואז מאפס לפאי, לא כל שני. כל אחד שיכנס את זה איפה שבא לו. אז כאשר T הולך מפאי לאפס, אנחנו עם כיוון השעון, אנחנו יודעים שאת האינטגרל מחשבים, האינטגרל יחושב באופן הבא, אני אפילו מזכיר לכם איך עושים את זה, כן, האינטגרל, אפילו לשאוף שנייה F, בלי הזה, FZ DZ, מי שעשה עם פי 4 או עושה כרגע, אנחנו יודעים שזה דומה גם לאינטגרלים הקוויים, מסיעתיים שם, מי שלא עושה, לא קרה כלום, זה שווה לאינטגרל מפאי עד 0, לא, כן, לאינטגרל מפאי עד 0 של F של גמא, למה רשמתי פה T? אני צריך פה T, אי אפשר להתלהב על T ותטא בבת אחת, F של גמא T, אתה ללוח הלבן. נכון, בוא נשוכח את זה. F של גמא T כפול גמא טאג. תרשום גמא טאג. גמא טאג T DT. זה בעצם הסיפור שלנו. הפונקציה שלנו תיתן לנו את המשחק הבא, אינטגרל מפאי עד אפס של F של גמא T, זה להציב פה בתוך F במקום Z את הגמא הזה, בוא נראה מה יוצא כשעושים את זה. מינוס אחד ועוד אפסילון, ופה זה מינוס אחד ועוד דבר הזה בנבוע. הנגזרת, פשוט אפסיל זה זה, בוא נצא איי החוצה, אבל זה עדיין הנגזרת. DT. זה פחות או יותר הסיפור. בוא נראה אם זה אינטגרל שאנחנו יודעים לחשב, או שאולי רוצים להיזכר בעוד קצת דברים שדיברנו עליהם אי שם באזור תרגול 5 או משהו בסגנון, ולנסות לחשב את האינטגרל הזה באמצעים אחרים. אבל שוב, כמה שאני בהרצאה, את הדוגמה שג'רם עשה בהרצאה, הוא חישב בדרך הקלאסית של האינטגרל, זה מה שאני מתכנן שוב, גם עשיתי פה. אז מה אנחנו יכולים לומר על האינטגרל הזה? קודם כל, אפסילון, ובוא נראה מה קורה כשמסדרים אפסילון, אולי נשאום מינוס שנייה, לרשום את האינטגרל מ-0 עד פאי כמו שאנחנו אוהבים, פאי נרד, אינטגרל מ-0 עד פאי, אז פה,
יש לי מינוס אחד ועוד אחד, זה מתבטל. יש לנו אפסילון IT, שמצטמצם עם אפסילון IT, לא מתלוננים, כן. ואת ה-I הזה אפשר להוציא, מה קרה פה? אתם רואים את ה-X, כי קרה שוקולד שלך במחשב. אני חזרתי אליכם. את ה-I אפשר להוציא החוצה, שוב, כל זה, לא כל זה, אלא כל זה, מה שרציתי לסמן. והאפסילון, E ב-I תטא, אוכלים אחד את השני. אנחנו נשארים פה עם האינטגרל מ-0 עד פאי, של 1 חלקי, לא, לא, כן, כן, 1 חלקי הדבר הזה, זה משהו שאפשר לפתוח, אני לא יודע אם הפתיחת סוגריים הזו תעשה לנו טוב על הלב, אבל אפשר לפתוח, אפשר אולי לבצע הצבה, U שווה E בחזקת IT או משהו כזה, בואו, אבל שנייה אני אשום בגלל את הכל מסתדר, מקבל את זה, אני פותח אבל סוגריים, אז אחד ועוד שני אפסילון E ב-IT, לא, לא נראה לי שפתיחת סוגריים, פחות, לא נראה לי שפתיחת סוגריים זה מה שאנחנו רוצים לעשות כאן, לא נראה משפר במיוחד את האינטגרל, השנייה אני משאיר אותו E, ככה, DT, ושוב, אולי הצבה של זה בלהיות U או משהו כזה תאפשר לנו לחשב את האינטגרל, אז מה יקרה אם נציב? U שווה הדבר הזה, אז BU זה I אפסילון I אפסילון E ב-IT DT, תראו שאני לא מחרטט פה שום דבר, אולי להשאיר את המינוס אחד, אולי להציב לי המינוס אחד, זה יותר נחמד, אנחנו יודעים לשחק עם הצוות עוד מ-Infi 2, לראות את הניסוי ותהייה בהקשר הזה, כלומר, מה זה DT? זה DU חלקי IU, E ב-IT כפול אפסילון זה U, ונקבל את האינטגרל הבא. מה קורה גם לגבולות? אפשר לנסות לבדוק, אבל אולי חרם. אני אשוב את הגבולות בכל זאת, יודעים מה? הגבולות הם כאשר T שווה לאפס, אז U שווה לאפסילון, נכון? וכאשר T שווה לפאי, אז E בחזקת I פאי זה מינוס אחד, אז U שווה למינוס אפסילון. אז אני אקבל פה מינוס I, אז שאני אשום, לכן אקבל את האינטגרל הבא, מינוס I כפול, ועל הכל פה משתנה, מינוס I כפול האינטגרל, 0 הופך לאפסילון, פאי למינוס אפסילון, וואלה זה שוב מתהפך, זה יופי, אפשר לפטר מהמינוס בסוף, וכאן יש לנו מינוס 1 ועוד U, ו-DT הופך ל-DU חלקי U, חלקי IU, אז גם ה-I וה-I מצמצמים, וגם המינוס מאפשר לי אולי להפוך את הסדר באינטגרל, אז מה שלנו באותם, הוא זמן רב שנהנים, אז רק שנייה אולי נעשה עוד שלב או שניים, אינטגרל מאפסילון עד אפסילון של 1 חלקי, אם אני פותח בסוגריים, יש כאן U כפול U בריבוע מינוס 2 U ועוד 1 ועוד 2, שזה בהחלט אפשר לסדר לכדי משהו שרשום פה ועוד 3, וזה לא פולינום שמתפרק יפה, נכון? אז צריך לעשות פה קצת אינטגרציה בחלקים, שברים חלקיים, סליחה, מה שלנו בהחלט כבר תם, ולכן השאלה היא, צריך לחשוב על זה, האם יש דרך נחמדה יותר לחשב את האינטגרל? שוב, בהרצאה ג'רמי חשב את האינטגרל לפי הגדרה עם פרמטריזציה,
אבל שם האינטגרל הפשוט יותר. אז אולי פה אנחנו צריכים להפעיל מעט הראש את האינטגרל הזה. אפשר לחשב באמצעות שברים חלקיים. זה החמוד יהיה ארקטנגנס. זה יהיה זה לן. להציב את האפסילון, ואז להשיב אפסילון לאפס ולראות למה שווה הגבול. שוב, יכול להיות שאולי כן עם הפרמטריזציה, אבל איכשהו לא הצבא הזאת, אלא הצבא מעט שונה, אולי כן את המינוס אחד להכניס להצבא, זה הופך את האינטגרל לחמוד יותר. תבדקו, בזמן שלנו כבר תם, אני לא רוצה להכב לא אותי ולא אתכם, אבל כמו שאתם רואים, התרגיל הזה בהחלט תרגיל מורכב, לא שופט אתכם שקשיתם בו, אבל לאט ובזהירות. כן, אם אנחנו קודם כל נסתכל על מה שאנחנו צריכים להסביר עליו, זה שאת הסכום של האינטגרלים האלה, שזה, תכף הגבול שלהם, שזה מה שנקרא הערך העיקרי, אני מעביר לאינטגרל הגדול, פחות האינטגרל למעגל הקטן, ואת האינטגרל הגדול אני מחשב במשפט השארית, הקושי היחידי שנשאר זה לחשב את האינטגרל הקטן, פחות או יותר לפי ההגדרה, אבל שוב, זה אינטגרל פתיר, אולי, אם אנחנו עושים את זה באופן מעט אחר, שוב, הצבא אולי כן להוסיף פה את המינוס אחד, מעט אחרת, מקבלים אינטגרל שהוא גם פתיר באופן מהיר יותר, מאשר מה שהגענו אליו פה. וכמובן שאפשר לבדוק את התשובה בוולפרם, גם על האינטגרל שמנו מתחילים. אולי יגיד כנראה שהוא מתבדר, כן? כי אולי צריך להגיד לו principal value, אולי הוא מכיר, אולי הוא מכיר, לא יודע, אבל בטח את האינטגרל הזה וולפרם יודע לומר לנו. הפונקציה לצערנו היא לא איזוגית, כן, זה לא מתאפס, אבל אחד מן כן הופ, מה שנקרא. אז זו בעצם השיטה במקרה הזה, שוב כמו שהערתי, אפשר אם רוצים בהחלט להעביר על ידי הצבא את הנקודה הבעייתית לאפס, ואז לטפל בה, ואם, אני לא רואה תרגיל כזה, אבל אם יש שתי בעייתיות, אז אפשר לחלק את המסלול לאינטגרל כזה עם שתי קפיצות, מעל שתי הבעייתיות, ואז יהיה כאילו שש חתיכות. המעגל הגדול, קו ישר, עיגול, קו ישר, עיגול ועוד קו ישר, השם יעזור, כן? אז זה משהו שברמת העיקרון, טכניקה שאפשר להשתמש בה, אני לא רואה תרגיל שיש בו שתי בעיות ממשיות בתחום, בתרגילים האלו, תרגיל 9 מספיק מורכב, 10 ו-11, 8, גם 6 תכלס, אם אני מסתכל עליו עכשיו, גם 2, אבל 2 הוא ג'רמי עשה בהרצאה, גם 3, הם סך הכל יחסית דומים, לא, 3 זה מ-0 עד אינסוף, לא, זה לא נקודה שמקיפים אותה, רק מצד אחד, זה לא בעייתי באמת, אבל 9 זה... 9 ו-8 זה התרגיל הבעייתי. כן, כן, אנחנו סיימנו, אם יש להם שאלות, אז תשאלו בשמחה, כן. מה עם 5, שהדרגה לא גדולה, שהדרגה של המונה גדולה? אוקיי. שהדרגה של המונה גדולה יותר, אנחנו יכולים שנייה לבדוק עם עצמנו, האם בכלל האינטגרל הזה מתכנס, כן? אולי איזה תרגיל כזה שבציון קונט שבא לחפש לריב איתנו? האינטגרל הזה מתכנס? כאילו אפס הוא לא בעיה, רק אם סוף הוא בעיה. x בשלישית כפול 1 ועוד x בריבוע סינוס x. אני חושב האם הוא מתכנס מצד של, אם אפשר קודם כל להסתכל עליו, מתכנס כאל פוריה, ואז לחשוב על המרוכבות. אפשר לעשות אולי את אותו התהליך, ואז הוא להגיד שלקבל שהאינטגרל מתבדר. אוקיי? אבל עוד שנייה, אם פי 2 עשיתי מזמן, כן, אמרתי שלא, אני למדת מאוד מאוד בך עכשיו, זה היה בתחילת הסמסטר, זכותי יאמר, שכבר זה חודש, לא דיברתי על אינטגרלים לא אמיתיים, לבדוק האם האינטגרל הזה מתכנס ומתבדר, זה מעניין, כן? אני שנייה שואל את וולפרם, כי הראש שלי בהחלט כבר נשרף בשלב הזה של היום, אחרי תרגול כזה, אז x בשלישית כפול סינוס x, כ-x בריבוע ועוד 1, בוא נראה מה הוא יגיד, between 0 and אינסוף, אמרו איתי מה רציתי, כן, טוב, אז האינטגרל הצליח לרשום, הוא רושם, אינטגרל does not converge, כאילו אין סיבה שאינטגרל כזה יתכנס, כן, הוא מתנהג הרי כמו אי אפשר לעשות מבחן השוואה, כי הסינוס זה כל הזמן פלוס מינוס, כן, מעצבן כזה, אבל אינטואיטיבית מתנהג כמו x כפול סינוס x. זה אינטגרל שמאוד לא מתבדר, כן, השטחים שהוא מקיף, כל פעם גדלים והולכים. אז האינטגרל הזה ב-5 הוא לא מתבדר, אולי אפשר לרשום את מה שכאילו אנחנו רושמים, על אינטגרלי פוריה,
ואז לראות שמה שקורה באינטגרל פוריה זה שמקבלים איזשהו אינטגרל לא, לא, מתבלה, לא מתכנס, אבל לדעתי התשובה בפשטות, האינטגרל לא מתכנס, נקודה. תודה. בספר היה כאילו תשובה לזה מינוס פאי חלקי שני אי? תראי, אני שאלתי את וולפרם, אולי וולפרם כאילו לא, הוא לא סגור על עד הסוף. לא, סתם. אוקיי. אולי עכשיו טוב, אבל זה אינטגרל. לא, שהספר טועה, כי אם יש לו יותר מיטה אותך, לא יודע. לגבי הטורים, כאילו זה משהו שנעשה ביום ראשון? כן, לא הספקנו היום, דיברנו הרבה על התרגיל הזה 9, אז נדבר עליהם ביום ראשון, אבל ראיתי שג'רמי בהרצאה שם כזה, איזשהו צילום כזה מספר. כן, אני יודעת, אני ניסיתי לעבוד לפי זה, אבל קיבלתי שיש שם איזה משהו שאני צריכה לחשב, אבל הוא יוצא לי כל פעם אינסוף. ואז בדקתי בגוגל וכאלה, אבל זה כאילו נורא מפוזר ולא ברור, אז אפשר לבדוק, כל הטורים פה בתרגול הם כמובן מתכנסים, כן, זה אין ברביעית? כן, ברור, בגלל זה אני לא יודעת מה לעשות. אז צריך לנסות לחשב אותם. השאלה היא אם אתם יודעים לחשב אותם מצד פוריה, כן, תראו שאתם סגורים על שבאמת הטור שווה למספר הזה, ואז בתרגול ביום ראשון נוכיח את זה עם הכלים של מרוכבות. אוקיי, טוב. תודה רבה. בכיף, שלמי שעוד שאלות לסיום, חברים. טוב, אז בהחלט אפשר לסיים. כשדברים יהיו מוכנים, כמובן, נשלח לכם אותם בוואטסאפ אחרי שנשימו אותם במודל. בטעם שלכם, שיהיה ערב נעים, שמרו על עצמכם, ונשתמע. תודה רבה. ביי.